שלום לכם וצהריים טובים, שלוש ברשת, תודה שהצטרפתם אלינו מיד, נהיה עם המיטב מהרשתות החברתיות, אבל קודם, עדכון החדשות. תחילה לענייני הקורונה, שר הבריאות יולי אדלשטיין הציג הבוקר את תוכנית חוזרים לחיים שתיושם על ידי התו הירוק. לפי התוכנית, ייפתחו ביום ראשון בין היתר מתחמי התרבות והכושר, מלונות ובתי כנסת. הכניסה תותר לאלו שהשלימו את הליך החיסון השני, או לאלו שיציגו בדיקת קורונה עדכנית עד 48 שעות. שר הבריאות יולי אדלשטיין אמר כי מימוש זכאות ההקלות למתחסנים תבוצע על ידי אפליקציה יהודית שמשיק משרד הבריאות ממש בימים אלה. לצד זאת, הנה דברים שאמר אדלשטיין על מתנגדי החיסונים. לצערי, יש גם אנשים, הייתי אומר, חסרי מצפון, שמנסים כל הזמן לתקוף את מבצע החיסונים, להפיץ פייק ניוז כדי לזרוע ספק ולמנוע מאנשים, מאזרחי ישראל, לבוא ולהתחסן. זאת זכות גדולה שניתנה לכולנו, אין ולא תהיה חובת חיסון במדינת ישראל. מי שבוחר שלא להתחסן, זכותו או זכותה, לא יהיו גם בניגוד לאותם פייק ניוז, סנקציות אישיות נגד מישהו שלא התחסן. וברקע התקדמות מבצע החיסונים, משרד הבריאות עדכן את נתוני התחלואה שנמצאים במגמת ירידה. אתמול הובחנו 4,076 נדבקים בקורונה בישראל, שהם 6% ו-6% בלבד מכלל הנבדקים. מקדם ההדבקה ירד גם כן ל-0.81. בבתי החולים ברחבי הארץ מאושפזים 1,454 חולי קורונה. מצבם של 928 מהם מוגדר קשה. עכשיו לעניין הבא, הותר לפרסום חיזוק משמעותי לתוכנית ההגנה הרב-שכבתית המשותפת לארצות הברית ולישראל. פיתוח הדור הבא של מיירטי החץ, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. בהחלט, חיזוק משמעותי נוסף לתוכנית ההגנה הרב-שכבתית המשותפת לארצות הברית ולישראל. מדובר בפיתוח חדש של החץ 4. הרעיון של חץ 4, לפי המפתחים שדיברתי איתם, יהיה טיל מיירט עם יכולות משודרגות. הוא ייתן מענה למגוון רחב של איומים עתידיים ומתוכנן להחליף בעשורים הבאים את מיירט חץ 2. בהחלט מסתכלים הרבה מאוד שנים קדימה. קובי, תודה רבה על העדכון הזה. וברקע המסע ומתן להשבת הישראלית שחצתה את הגבול לסוריה, ראש הממשלה בנימין נתניהו נאם היום בטקס הזיכרון לחללי צה"ל, שמקום קבורתם לא נודע. במהלך הטקס אמר נתניהו כי ישראל לא תרפה מהעיסוק מהנעדרים עד שובם לישראל. לעתים מדובר במאמצים חובקי עולם, פשוטו כמשמעו, כולל ממש בימים אלה. אנחנו ממשיכים לפעול מול ממשלות וגורמים. כל מידע, כל בדל מידע, כל קצה חוט נבדק. ובתוך כך שר הביטחון בני גנץ העביר מסר תקיף לארגון הטרור חיזבאללה בצל האיומים שהשמיע הארגון בתקופה האחרונה. הדבר הזה נכון במיוחד לחיזבאללה וגם לחמאס, שפועלים לבניית יכולות התקפיות מתוך אוכלוסייה אזרחית ומבצעים בכך פשע מלחמה. מול האיום הזה צה"ל ערוך לכל הפעלת כוח שתידרש. אם נצטרך להגיע עמי קרב בלבנון, לבנון תרעד. ועכשיו למערכת הפוליטית, 33 ימים לבחירות, לאחר שורה של מתקפות הדדיות בין ימינה לבין תקווה חדשה, גדעון סער פנה הבוקר בחשבון הטוויטר שלו לנפתלי בנט והודיע על הפסקת אש. סער כותב, המשך ההתגוששות בינינו ישרת רק את נתניהו. לישראל חשוב שנלך ביחד, נעשה שינוי במדינה. טובת המדינה מחייבת את החלפת נתניהו. אז עד כאן עדכון החדשות, שלוש ברשת, מעברון, מתחילים. ירושלים התעוררה לבוקר לבן, כבישים נסגרו ונפתחו, התחבורה הציבורית, הלימודים שובשו, אבל בסופו של דבר, תמונות מרבדי השלג בירושלים, גם בערי האזור בצפון ואפילו בערי הנגב, המיסו לבבות. אנחנו פה כדי לשאול מה לצייצנים היה לומר על השלג. אז הנה, האקדמיה ללשון עברית שיושבת בעיר הבירה שלנו, פרסמה תמונה של השלג בבניין האקדמיה, שלג על עירי כל הלילה נח. גם לנו יש תמונה מהשלג, השטג ירושלמים מתלהבים.
לא שכחו גם להכניס לתמונה את ברני סנדרס, שהפך למם אינטרנטי. נחמד. אז אחרי ארבעה הסכמי שלום היסטוריים ומיליוני חיסונים שהגיעו לישראל, יבגני זרובינסקי מבקש שלא נשכח למי באמת צריך להודות על המראות היפים. כותב יבגני, לא לשכוח לצלם את השלג ולהגיד תודה לביבי פלוס תיוג. המשתמש אבי סעדה נענה לבקשתו, תודה ביבי, כך הוא כותב. אז הזכרנו את מיליוני מנות החיסון, ידיד מערכת ערוץ 20, יועץ התקשורת אברהם גרינצייג, תוהה מתי מגיע השלב שאמנון יצחק והרב יובל השאר מכחישים את השלג. בשלב הבא נציג להם בובות שלג מחוסנות אולי. טוב, והנה מראה יוצא דופן, משכן הכנסת, צח ולבן ונקי. נדב אלימלך, הכתב הפוליטי של ערוץ הכנסת, תיעד את הכנסת המושלגת, והוא תוהה, לילה לבן בכנסת? כן, ואי אפשר כמובן בלי בעלי החיים שמשתובבים בשלג. הבוקר בעמק הצבעים בבירה, להקה של עשרות צבעים יצא לטייל בין פתיתי השלג הלבנים. גם להם מותר כמובן לענות ממזג האוויר החורפי. כן, אז שלג בירושלים, מזג אוויר חורפי, אנחנו נעבור עכשיו לעניין הבא שלנו, עסקת השבתה של הישראלית שחצתה את הגבול לסוריה. הרבה מאוד סימני שאלה, כנראה שבימים הקרובים היא תוחזר לישראל, יש אפילו שיח על זה שזה יקרה כבר הערב, שתהיה איזושהי התקדמות בעסקה הזאת, וזה בתמורה לשחרורם של שני אסירים, האחד סורי שמסרב להיות מגורש לסוריה, והשנייה תושבת מג'דל שמס. בחשבון של הבלוג המודיעין אינטלי טיימס נכתב, טרם התבררה סיבת הגעתה של הצעירה הישראלית אל שטח סוריה, אבל כל הצדדים ממקמים את האירוע בתוך המרחב ההומניטרי. ואם כך, למה לא לדרוש את החזרתה ללא תנאים דרך ממשקי הקישור של האום? ישראל כבר החזירה במהלך השנה לא פעם אזרח לבנוני או סורי שחדרו במכוון או בטעות לתוך שטח ישראל. אז ישראל בעצם, ממה שאנחנו מבינים בפועל, מחזירה זרים ללבנון וגם לסוריה אחת לכמה חודשים, מבלי שהצד השני משלם על זה איזשהו מחיר. והנה עוד שאלה, כך כותבת הפעילה הפוליטית אופיר דיין, אני יודעת שזה לא נעים, אבל יש פה שאלה מתבקשת, איך צעירה מצליחה לחצות את הגבול לסוריה מבלי לעצר על ידי צה"ל? והיו גם מי שמתחו ביקורת על האופן שבו הסיפור הזה הוצג בתקשורת, על הסודיות סביב שיבת השרים, על הפעלת הקשרים שנדרשה מהרוסים, וגם על השימוש במונח השבועים משני הצדדים. הרצל חג'אג', אביה של סגן שיר חג'אג', זיכרונה לברכה, שנהרגה בפיגוע דריסה בארמון הנציב, כותב כך: לא ראש הממשלה, אמר נתניהו, זו לא עסקת שחרור שבועים, זו עסקה לשחרור מחבלים. אתה מחזיר נערה שעברה את הגבול לסוריה בתמורה למחבלים שיושבים בכלא, וזו עסקה לשחרור מחבלים. אסור לשחרר מחבלים בעסקאות מופקרות ובזויות, וזה יעלה לנו בדם. המחבלים הם לא מטבע לסוחר. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום להרצל חג'אג', חבר בפורום המשפחות השכולות ונפגעי הטרור. צהריים טובים, הרצל. צהריים טובים לכם. אז יש בעצם אזרחית ישראלית שכלואה בסוריה, וגם עם הנסיבות שהובילו אותה לשם קשורות לעמים. למרות המחיר, אתה לא חושב שאולי צריך לפעול כדי לשחרר אותה, להחזיר אותה לארץ? ברור, ברור שצריך לפעול. אוקיי. אבל למה לפעול תמיד בדרך הכי מסוכנת לאזרחי ישראל, לשאר אזרחי ישראל? למה ללכת את הדרך הכי קלה וזה לשחרר מחבלים? לא משחררים מחבלים. תמצאו דרכים אחרות. יש לנו את הצבא הכי חכם באזור, הכי חזק באזור, ואני בטוח שעם קצת מאמץ, הם יצליחו להחזיר אותם בלי לשחרר אף מחבל. ובכל זאת, השרים, ראש הממשלה, הדרג הביטחוני, קימו ישיבה בנושא, יכול להיות שזאת האפשרות היחידה שיש להם על השולחן? אני לא חושב, הם תמיד מגיעים לדרך הכי קלה, אנחנו רואים את זה עם השחרור, עם חמאס, עם עסקת שליט, כל העסקאות, איכשהו כולם מוצאים את המחבלים, וזה ישראל הכי קל לה, אם שחררת מחבלים, ואנחנו אומרים, הם אחר כך ירצחו. במשך הזמן הם ממשיכים לרצוח אלה ששחררו, או מכווינים פיגועים, ואנחנו משלמים את זה בדם. אמנם, אני קורא לזה בטפטופים, כל כמה חודשים פיגוע אחר, אבל אנחנו משלמים את הדם. אני כבר שילמתי את הדם, יש לנו בפורום שלנו משפחות שנרצחו על ידי, נגיד, הדס מזרחי, בעלה נרצח על ידי מחבל ששוחרר בעסקת שליט, דני גונן,
שנרצח במעיין דני, איפה שרינה שנרת נרצחה, הוא גם נרצח על ידי משוחרר שליט. לא ייתכן שהם יעשו את החיים קלים להם, לממשלה, ואנחנו נשלם את המחיר, האזרחים. הרצל, אז אתה מתנגד לשחרור של מחבלים, של אסירים ביטחוניים באופן כללי, ובואו נדבר על השניים הספציפיים שבעסקה הזאת. אם הם ישוחררו לא לתוך ישראל, זה גם משהו שאתה מתנגד לו? אני קודם כל מתנגד בכלל לשחרור. אבל גם כל פעם, אם אני לוקח מניסיון העבר, נגיד בעסקת שליט ששחררו לעזה חלק, או לטורקיה, אז מטורקיה הם נהיו המנהלים הראשיים של כל הפיגועים. בעזה, מי ששלח את הרוצחים של שלושת הנערים, זה הנשים ששחררו בשליט. הם הכווינו, הם שלחו מימון, הם בעצם הם רצחו את הילדים, את שלושת הנערים האלה. אתה מבין? אז אם כבר, וזה משהו שאני, אתה נותן לי להגיד משהו שאני לא אוהב להגיד אותו, משחררים עדיף לתוך שטח שישראל יכולה לתפוס אותם או לחסל אותם. ולא למקום שמוגנים על ידי הוראה חמאס או על ידי מדינה אחרת, ששם אפשר להגיע אליהם. זה אינגבר, אבל אני חושב שמחבלים לא צריך להיות משוחררים, מחבלים שרצחו, מחבלים בכירים, אני חושב שצריך להוציא אותם להורג, ואז הרבה בעיות היו נפתרות לנו, והרבה אנרגיה והרבה כסף היינו חוסכים. אבל מדינת ישראל אין את האומץ להוציא אותם להורג, אסור להם לנגוע בהם, הם צריכים לשבת בכלא, לא בתנאים של היום, שהם עושים חפלות ונהנים ומרוצים וכיף להם, ואנחנו רואים איך הם רוצים לחזור לכלא שמשתחררים, במיוחד הזוטרים יותר. אבל לשבת... הרצל, נגיד, אבל גם כדי להשיב את גופותיהם של הדר גולדין ואורון שאול, זיכרונו לברכה, גם להשיב את השבועים בעזה, את אברה מנגיסטו, נתניהו אומר היום שישראל פועלת מול ממשלות להשבת נהדרים, אבל בסופו של דבר אנחנו נשלם על זה מחיר, וסביר להניח שישוחררו מחבלים. למה במחבלים? יש לך את הצבא הכי חזק באזור, הצבא הכי חכם באזור, למה אתה צריך לשחרר מחבלים? אני אומר, יש מלא אמצעים אחרים, ואפילו המשפחה של גולדין, אנחנו מתואמים איתם, ואנחנו תומכים בשבת הילדים, ואנחנו בקשר איתם, והם גם אומרים, לא על ידי שחרור מחבלים, יש אמצעים, אפשר לסגור את עזה, לא חייבים לתת להם שום דבר, יש להם פתח לרפיח, למה אני צריך לתת להם? לא ייתנו להם שום דבר, עד שלא יחזירו אותם, שיחטפו את כל מפקדי עזה, אני צריך לתת להם מצות, אני הקטן, כל המפקדים של צה"ל, מה הם עושים כל היום? כל היום מעניין אותם את זה, גייסו נשים, לא גייסו נשים, כן חיילות וחיילות, תעשו משהו עם כל הכוח שלכם. הרצל, הזכרת מקודם את עסקת שליט, אז שוחררו יותר מ-1,000 מחבלים, אבל עכשיו אולי לשחרר במרכאות רק שניים, יכול לשחק לטובת ישראל בעסקאות עתידיות? אני איך שאני מכיר את ישראל, היא לא תשחרר שתיים, עכשיו היא אולי תרצה לשחרר שתיים, כי זה ארגון קיקיוני מסוריה, אבל עם כל הכבוד, מדינת ישראל לא אמורה להחליף את בנצי גופשטיין ולהחזיר ישראליות שהלכו עם ערבים, זה שהלכה לטורקיה ומשם עבר לסוריה, מהכיף שלה, שצ'רשה, עם כל הכבוד, שישראל תמצא דרכים אחרים, אנחנו לא, זה לא מקובל, אפילו לא אחד, היום שחררים אחד, שתיים, מחר לא. אתה יודע מה, אני מוכן להגיד אפילו דבר כזה לנתניהו. בוא תתחייב שתפרסם את ועדת שמגר, ותפעל כן. לפיה מעכשיו, ותשחרר עכשיו רק שתיים. בוא נתניהו, נראה, לפני הבחירות בוא תבטיח, לא תבטיח, לפני הבחירות תפרסם את ועדת שמגר, ותפעל לפיה מעכשיו, אני מוכן. הרצל חג'אג', קריאה ישירה לראש הממשלה בנימין נתניהו, אביה של סגן שיר חג'אג', זיכרונה לברכה, אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. גם אני, תודה רבה לכם. טוב, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. תישארו איתנו, מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו. 27 ימים לאחר השבעתו של ג'ו ביידן לנשיאות ארצות הברית, אמש זה סוף סוף קרה, השיחה המיוחלת של הנשיא האמריקני וראש הממשלה בנימין נתניהו. מפרסם ראש הממשלה בעמוד הטוויטר הרשמי שלו, השיחה הייתה ידידותית ונמשכה כשעה. שניים דנו גם בקידום הסכמי שלום, האיום האיראני, אתגרי האזור והמאבק בקורונה. מעניין מה ביידן אמר על השיחה הזאת.
כך כותב בהומור אריאל שנבל ממקור ראשון, ביידן עכשיו ליועציו, מה זה לעזאזל? נה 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 נה. אז בואו נזכיר לו מה זה. הנה. כן, זה, מהרעיון של נתניהו ליונית לוי. ומה אתם אומרים על העיתוי של השיחה הזאת? פרשן ערוץ הספורט, ערן סורוקה, תוהה למה אף אחד לא מציין בטוויטר שביידן התקשר לנתניהו דווקא באמצע ערב של משחקי ליגת האלופות? שאלה טובה. לא רבים זוכרים כי זה קרה בדיוק לפני שבוע, נצח במונחי האינטרנט, אבל שגריר ישראל לשעבר באום, דני דנון, פרסם בשבוע שעבר קריאה פומבית לנשיא ביידן להתקשר לנתניהו. דנון כתב במספר חשבונות שלו ברשתות החברתיות את הפוסט הבא. זה באנגלית, אני אתרגם לכם. הנשיא ביידן, כבר התקשרת למנהיגי קנדה, מקסיקו, בריטניה, הודו, צרפת, גרמניה, יפן, אוסטרליה, קוריאה הדרומית ואפילו רוסיה. אולי זה הזמן להתקשר למנהיגה של ישראל, בת בריתה הקרובה ביותר של ארצות הברית. כך כתב דנון, והוא אפילו צירף את המספר של ראש הממשלה, של הלשכה שלו. הרבה אנשים חשבו שהציוץ הזה היה די מביך עבור הממשל הישראלי, ואולי גם עבור הכותב. דנון אמר מאוחר יותר, כי הוא לא כתב את הדברים בעצמו, אבל הוא כן עומד מאחורי המסר. אז עם כמה שהציוץ הזה היה שנוי במחלוקת, הוא עורר שיח נרחב ועם עובדות לא מתווכחים. פרסם ממש חשבון בשם דני דנון, בואו נראה את זה עכשיו, אני מודה לנשיא ארצות הברית ג'ו ביידן על שיחת הטלפון שקיים הערב יחד עם ראש הממשלה, יושב ראש הליכוד, בנימין נתניהו. בנימה אישית, אני שמח שהציוץ שלי בנושא שרבים כאן זלזלו בו, סייע לקדם את שיחת הטלפון בין שני המנהיגים, תחי ישראל, תחי ארצות הברית. אוקיי, אני רוצה שזה כן יישאר על המסך רגע, אני רוצה שנתעכב על הציוץ הזה, כי הרבה מאוד אנשים התבלבלו. שימו לב שליד השם של דנון באנגלית, אין וי כחול שמאשר שזה אכן החשבון הרשמי שלו. ואפילו מתחת כתוב שם אחר. מצליחים לקרוא? זה היועץ האסטרטגי איציק אלרוב. כן, אז רבים ברשת נפלו בזה. איציק שינה את שם המשתמש שלו לערב אחד, ציוץ די מוצלח. אתם יודעים מה? בואו נדבר איתו על הציוץ הזה. צהריים טובים ליועץ האסטרטגי איציק אלרוב. צהריים טובים. טוב, אז תשמע, נראה שהצלחת להפיל בפח כמה צייצנים ותיקים. כן, קצת, אתה יודע, טוויטר הפך להיות זירה קצת רצינית מדי, וזה היה, זה בא בעצם להקליל קצת מרפרר לציוץ של הבקשה בעצם, של דני דנון מנשיא ארצות הברית החדש, ג'ו ביידן, להרים טלפון לראש הממשלה, וברגע שזה קרה, אך צפוי שדני דנון ייקח את הקרדיט על הציוץ הזה, ולכן הדברים נכתבו בהומור, לא מתוך כוונה חס וחלילה לזלזל, אלא קצת לשעשע את החברים בטוויטר, ואני חושב שזה עבד לא רע. כן, זה עבד לא רע. היו הרבה אנשים, חלקם רציניים מאוד, שבאמת האמינו שזה החשבון של דנון. תגיד, איך זה הרגיש להפוך לערב אחד לשגריר לשעבר? וואי, אתה יודע, עכשיו ברצינות אתה רואה כשאתה שם את השם של שם המשתמש שלך, הפרופיל שלך, בשם של נבחר ציבור, אישיות ציבורית. הרבה מאוד אנשים מרשים לעצמם להתבטא בצורה שהם לא היו מעזים להתבטא פנים מול פנים מול אף אחד, וזה דבר שהוא סוג של שיעור בשבילנו, איך להתבטא ברשתות החברתיות. אני גם רואה את זה לא פעם במפגשים, אנשים מרשים לעצמם מאחורי המקלדת להיות משולחי רסן ולשחרר את חרצובות לשונם, נאמר את זה אפילו בלשון המעטה, ואני חושב, אני חושב שיש איזשהו צורך לאזן טיפה את השיח ולנהל שיח מכובד גם ברשתות החברתיות, גם לאנשי ציבור. הם ברובם באים מתוך כוונות טובות, הם רוצים לעשות מעשים טובים, הם נמצאים מתוך מטרות של לקדם את מדינת ישראל. ואתה מרגיש שהציוץ שלך עשה את זה? הציוץ הזה היה ציוץ מאוד משעשע, מאוד הומוריסטי. אני לא חושב שהוא פגע בדנון, ולראיה אנחנו גם יכולים לראות שדנון עצמו שיתף את הציוץ של ראש הממשלה אתמול על עצם קיום השיחה עם נשיא ארצות הברית. זאת אומרת, הוא כן ראה איזשהו הקשר בין הציוץ שלו בשבוע שעבר לבין השיחה שהתקיימה היום.
אם זה היה בקלאס הציוץ הראשי של דני דנון, שבעצם בא ופנה לנשיא ארצות הברית וביקש ממנו לדבר עם ראש הממשלה, אם זה היה בקלאס, אם אני הייתי צריך לכתוב את הציוץ הזה, הייתי מנסח אותו טיפה יותר מעודן ובצורה הרבה יותר קלאסית. אבל מרגע שזה נעשה בסך הכל בנימת השעשוע, אני חושב שזה עשה שירות נחמד לכל הצדדים. טוב, איציק, רק במשפט אחד אחרון, באיזשהו מקום קשה להתכחש לעובדה ששבוע אחרי הציוץ, ביידן באמת התקשר לנתניהו. כן, עכשיו, אתה לא יודע אם זה קרה בעקבות הציוץ של דני דנון או לא, אני חושב שהגולשים, אם אני צריך לנתח את תנועת הגולשים אצלי בדף, שהם חשבו שזה באמת דני דנון שכתב שהוא מודל לנשיא ארצות הברית, שהוא הקשיב לציוץ שלו והתקשר, אנשים לא האמינו לזה, לא אהבו את זה, אבל אולי ג'ו ביידן קצת משתמש יותר מדי בטוויטר, והוא מגיע לציוצים גם של דני דנון, לך תדע. איציק אלרוב, יועץ אסטרטגי. לנשיא הקודם, אנחנו חייבים לסיים את השיחה. איציק, תודה רבה לך. צהריים טובים. צהריים טובים ובהצלחה בהטרלות בעתיד. טוב, ממש עוד רגע קטן אנחנו נפרדים, אבל קודם נחזור רגע לשלג, הפעם בסעודיה. אינשאללה, תברק אללה, סעד אללה, סבחכם כל חייר. יום החמיס, 6-7-1442. כן, אז מלבד ישראל, גם שכנותינו בסוריה ובלבנון מתהדרות במרבדים לבנים. גם בסעודיה יורד שלג כבד. הגמלים שאנחנו רואים ממש עכשיו על המסך לא נראים כל כך מרוצים. הם אמנם רגילים לטמפרטורות נמוכות מאוד בלילות המדבריים, אבל קצת פחות נוחים עם השלג. נאחל להם שיחזיקו מעמד. השלג במדינה שם צפוי להימשך לפחות עד תחילת השבוע הבא. זהו, עד כאן שלוש ברשת, מקווים שנהניתם. מיד אחרינו דש מהשומרון עם יפעת אריאלי, אנחנו נשוב ביום ראשון. שבת שלום והמשך צפייה מהנה.